בשיעור זה תלמדו כיצד ליצור סוכן, סוכן הוא דמות וירטואלית מבוססת מידע שתוכל לשוחח ביחד עם המשתמש ולספק לה מידע בהתאם לשאלות שישאל המשתמש. הסוכן שניצור הוא סוכן קולי, כלומר הסוכן מדבר בקול ומקבל את התשובות קוליות מהמשתמש. תחילה נפתח את דפדפן כרום ונתחבר לחשבון הגוגל שלנו. לאחר מכן נכתוב בשורת הכתובת PlayAI ניכנס אל הקישור הראשון play.ai נלחץ למטה על create ונתחבר עם חשבון הגוגל שלנו, continue with google נלחץ על המייל שלנו ונלחץ על המשך. כעת נוכל להתחיל ליצור את הסוכן הראשון. בשלב הראשון נלחץ על השם הקיים ונבחר את הקול של הסוכן שלנו. נלחץ על play ונאזין. היי, איזה גווינג? במידה ונרצה, נחפש קול אחר. היי, אה איך אתם עושים היום? וכאשר אנחנו מוצאים את הקול הרצוי, נלחץ על Use Voice. במידה ותרצו לשכפל את הקול של עצמכם, במקום זאת, לחצו על Create a Voice clone. תנו לקול שלכם שם. לחצו על Upload כדי להעלות קובץ קול שבו יש הקלטה שלכם. תוכלו ליצור את ההקלטה באמצעות כלים שונים. ואפילו באמצעות וואטסאפ, פשוט שלחו אל עצמכם הודעת וואטסאפ קולית ארוכה, לאחר מכן הורידו אותה אל המחשב ולחצו על אפלואוד כדי להעלות אותה לכאן. הכלי play.ai ישתמש בקול שלכם, אבל הוא גם ישתמש במבטא שלכם, היות וכלי זה יודע לדבר רק באנגלית ולמעשה ייצור סוכן שידבר באנגלית עם המבטא שלכם, לצורך העניין כנראה מבטא ישראלי. בהמשך הוסיפו תיאור לדמות שלכם, אפשר להשאיר את זה גם ריק, סמנו V שאתם מסכימים לשימוש בקול הזה ולחצו על Create Clone. במידה ואתם לא מעוניינים, לחצו על ה-X בצד ימין עליון. במקרה זה בחרתי בקלווין שהוא יהיה ה-Agent Voice. בשלב הבא לחצו על Upload image כדי להעלות תמונה של הסוכן. חפשו תמונה כלשהי שיש במחשב שלכם והעלו אותה. לאחר מכן נחצו למטה על Upload אבטאר. תנו לסוכן שלכם שם. הסוכן שלי אמור להיות מומחה לענייני גיאולוגיה ישראלית. לכן אקרא לו ישראל ג'אולוגי או משהו בסגנון הזה. או ישראל ג'או. כעת עליי לכתוב את הפרומפט שמגדיר כיצד משתמש הסוכן. כלומר איך הוא מתקשר עם המשתמש. שימו לב להנחיה Give instructions to your AI about how it should behave and interact with others in conversation. לצורך העניין, כדי לחסוך לעבודה, פשוט אעתיק את ההנחיה הזאת. איכנס ל-ChatGPT, אלחץ על log in, אלחץ על continue with google, אתחבר עם חשבון המייל שלי, אכתוב ל-ChatGPT את ההנחיה הזאת, ואוכל להוסיף אפילו בעברית מה הסגנון של השיחה שאני רוצה. לדוגמה, הסוכן יהיה אדיב מאוד, הוא ישאל את המשתמש שאלות שיכוונו אותו אל התשובה, הוא יהיה בעל ידע ומומחה לגיאולוגיה ויספק תשובות מהימנות למשתמש. ולסיום כתבתי, כתוב את התיאור באנגלית. אלחץ על Enter ואמתין. שימו לב ש GPT עוזר לי לנסח את ההגדרה של איך הסוכן שלי מתנהג. אעתיק את ההגדרה הזאת, אעבור ל-Play AI ואדביק אותה בתיבה הריקה. בשלב הבא עליי להגדיר את משפט הפתיחה שיגיד הסוכן למשתמש, לכן גם במקרה הזה אעתיק את ההנחיה הזאת, אעבור ל-Chat GPT, אדביק את ההנחיה וגם אוסיף שהמומחה מבקש את שם המשתמש בשלב הראשון. וה-Chat GPT יציע לי את המשפט הבא Hello, it's pleasure to meet you, may I ask you name. אעתיק את המשפט הזה ואדביק אותו בתיבת הגריטינג. נגלגל את העכבר למטה ונחץ על Advanced Features. ב- Advanced Features אני אכניס לכאן את המידע שעליו מתבסס הסוכן שלי. כלומר אני לא רוצה שהסוכן שלי יחפש מידע באינטרנט או רק באינטרנט, אלא אני רוצה שהסוכן שלי יתבסס על מידע שאני אספק לו. לצורך העניין אני אעתיק איזשהו ערך מוויקיפדיה שבו יש מידע על גיאולוגיה ישראלית. אכנס אל האטב אוכל להעתיק כאן את כל הערך, זו בחזרה לפליי ai ואדביק את הערך הזה. אוכל להדביק כאן כל טקסט שארצה. לדוגמה, במידה והסוכן אמור להיות מומחה לאנה קרנינה, אוכל להכניס לכאן את הטקסטים מהספר אנה קרנינה או כל דבר שאני רוצה, שימו לב שזה מוגבל ל 20000 תווים. במידה ותרצו תוכלו גם ללחוץ על Add Files of Knowledge כדי להעלות קבצי מידע נוספים, לדוגמה קובץ PDF שכולל את כל הספר על אנה קרנינה או כל תוכן אחר שתרצו, קבצי PDF, קבצי Word וכן הלאה. בשלב הבא תוכלו לסמן V ליד Yes only provide answers from knowledge base. זה במידה ותרצו שהוא יענה את התשובות שלו אך ורק בהתבסס על החומרים שאתם העליתם לכאן. במידה ולא תסמנו כאן V, הוא יתבסס גם על החומרים שאתם העליתם, אבל גם על בסיס הנתונים הגדול שלו כמו של כל מודל שפתי אחר. לסיום, אלחץ על Create agent. כאשר הסוכן שלנו מוכן, נוכל ללחוץ על share agent, והקישור אליו הוא עתק. את הקישור הזה נוכל לשלוח לאנשים אחרים לוואטסאפ, לקלאסרום או למייל. בואו נראה מה קורה כשמישהו אחר מקבל את הקישור. ראשית שימו לב שהאדם שקיבל את הקישור לא צריך להירשם אל האתר והוא יוכל להשתמש בסוכן הזה. כדי לעבוד עם הסוכן, יהיה עליו ללחוץ על טוק ולהמתין. במידה והוא מתבקש לאשר שימוש במיקרופון, ילחץ על זה בסדר. Hello. It's a to meet you. May I ask your name? Hi, my name is Sharon. Nice to meet you, Sharon. Nice um... how can i assist you today i'm curious about the israeli geology what can you tell me about it israel's geology includes a wide range of rock formations including igneous and metamorphic crystalline basement rocks from the precambrian a lengthy sequence of sedimentary rocks and alluvium sand dunes and playa deposits would you like to know more about a specific aspect of israeli geology no thank you goodbye all right have a great day sharon goodbye I'll end conversation ואצא כעת ממצב המשתמש. כלומר, מה שראיתם כעת זאת שיחה שמתקיימת בין המשתמש לבין הסוכן שאתם יצרתם. כאשר אתם תחזרו בחזרה אל האתר play.ai ותעברו בצד שמאל ל-conversations, תוכלו לראות שיחה שהתקיימה ב-1 במאי 2024 בשעה 332 שערכה כ-46 שניות. אם תלחצו על ה-transcript תמלול, תוכלו לראות את השיחה, תוכלו לראות מה אמר הסוכן ומה אמר לו המשתמש, שוב מה שאל הסוכן ומה ענה המשתמש. במידה ותרצו לערוך את הסוכן שלכם, עברו בצד שמאל ל-My Agents, לחצו על שלוש הנקודות ולחצו על Edit Agent. במידה ותרצו לשתף אותו, כאמור לחצו על Share Agent, תקבלו את הקישור ותוכלו לשלוח אותו למי שתרצו. במידה ותרצו ליצור agent חדש, לחצו על Create agent וצרו agent חדש.